שאלה אחת. הטיחי. בדבר בעליכן, אבות בני חן, זה לא מרגיז אתכן שהם תמיד מתרוצצים משם עם הצבא? אני קוראת את ראשי, אם יש בכן אחת אשר ברגע זה בתוך ביתה ממתין לגבר. שלי בטרקיה! כבר 5 חודשים! הוא לא גורע עין מן הגנרל שלו! שלי נמצא בפיוס בנובלות! וזה שלי, רק מקבל חופשה, חוזר מיד אל החזית עם הצידון היפהפה שלו. ונמצא אפילו קצה זנב של מעז למינויו שבו פרצה המלחמה. אך שמדל מילדות יכולתי לגנב אותם חיים! מה שחשוב, אם נמצא לי דרך לשים קץ למלחמה. האם תלכו איתי? קץ למלחמה? איזו שאלה! למען השלום את הטובה במדינותיי לחשקות! ובבניין, אלגון חביב! וגם אני. אפילו יבדקו אותי מקודקודי עד כף רגלי. כמו שיבוט. אני אתחצה בטח. הייתי זוכרת על ברכה את פסגתו של האולימפוס, אם לא היה אפשר לראות משם את השלום. כן, וגם אני. כמו שיבוט. אם כך, הרי לכם כל העניין כולו. נשים, בנות, אם באמת נרצה לכפות על הדברים שיעשו שלום, אנחנו חייבות... אנחנו חייבות? אנחנו חייבות להינזר. להינזר ממה? מהר, הגידי לנו. האם תוכלו? אפילו אם נמות מרוב ניזון. ובכן, אנחנו חייבות להינזר מן הגברים. כבר שר, מה? לא מביטות בי? מפקפקות, חברות? ופה ושם דמעה אפילו. הרימו ראש. לכו איתי גלוי כדרך שתודו. הלכתי עם החננים. אז תעשו זאת? אני לא. לא אוכל שתימשך המלחמה. וגם אני. שתימשך, כן. את השיפוטית הפעוטה. לא להסתתה. בעיה שלך למענך. ואת יודעת שלך. רק אל תגידי לי להינזר מזה. או לא, אין בעולם כמו זה. והבויותיות, דברו. מוטב לנו אש. או סלמנדרות השנות. אין פלא שהפייטנים כותבים טרגדיות על נשים. אך את, בת ספרטה, אם תתמכי בי את, נשפך סיכוי. אנא, העניין יקר כל כך. יקר יותר מדי, נדמה לי. יותר מדי לעזאזל. לדרוש מן הראשון, השד יודע כמה זמן, בתוך מידה גדולה ורחבה שאיש לא יימצא בגבולתה. אני אלך איתה. העולם פיתור, עליו קודם לכל. זו לשון ספרטנית אמיתית. אחים, אוי לי, אם ננזר מן הדבר הזה, יבוא באמת שלום? ומה חשבת? ודאי יבוא שלום. באמת, באמת? פשוט נשב מחורבלות, בלסותות הדקיקות שלנו. מפורקסות, מבוסתמות מן המסד עד הטפחות. סיפרו על מנלאוס, שזה רק חרבוק שראה את אלנה. ואם הדברים פשוט יקומו וילכו להם? אז נצטרך לשוב ולעמוד. כן, גם שלנו. אך הם לא יעשו זאת. ואם יסחבו בכוח למיטה? תעמדי לדלת. ואם יקום? אם הם יקום אותה בלי חנה. אבל היינה חמוצות. אתן יודעות כיצד. אלפי דרכים יש לעצמם פינה. אל תדאגנה, אין לגבר נחת עם האישה צלחת. ובכן, בסדר, אנחנו מצטרפות. אני חושבת שבספרטה השלום הוא בר ביצוע. אך אתם אתונאים, אני לא מחרחרי קרבות. אני הכינה את הדברים לטיפולים. אני יודעת איך לפקוח את אוזנם. אני איני רואה עדיין איך. הלא ספילותיהם איתן והרמות של כסף יש באקרופוליס. באקרופוליס? יקירתי, היום אנחנו כובשות את האקרופוליס. מה? המשימה הזאת הוצאה לקשישות יותר. הנותרות כולן הולכות אל המגדל להקריב קורבן. אתן תופסות? אם רק נציב שם רגל, שם אנחנו לתמיד. וואי, יחי המרד! אני רואה שאת גם אסטרטגית מוכשרת. ובכן למפיסו, אבל נשבע כולנו. הגידי את, אנחנו נשבע. את רואה את החרב הזאת? אביא אותה לכאן ואביא את קרביו של הקורבן. שבועה. אתן זוכרות איך בשבעה של לייטחילוס טבחו כבשה ונשבעו על החרב? אני אינני מבינה איך אפשר להישבע שלום על חרב. יש לך הצעה אחרת? אולי נבחר בסוס לבן? אפשר להישבע על זה. היכן תמצאי סוס לבן? על כך לא חשבתי. מה באמת נעשה? אני יודעת. נשים את הגביע השחור הזה על הכף. אם זו בו 10 לוגים של יין וסוסים. ונשבע שלא נשים בו טיפה אחת של מים. מוצא חן בעיניי. עכשיו נשים, שימו ידיכן על זבח המתת. או אלילת השידולים, או גביע האהבה, רצו את קורבננו זה ותנון החסד. ניגרו כמו דם, כמה יפה ואדום. חיי קסטור, איזה ריח משגר. אוי, יכולים לשמוע. נפיל גורל. עכשיו נשים, שימו ידיכן וכתרו על כל אשר אומר. לא יבוא אליי שום
עוזרת. הרשיתי בביתי, שיחה נסיכה ומנוזרת. לבושה בגד משי ברדרד ודקיק. לבושה בגד משי ברדרד ודקיק. ועתיק בחלציו ערגה. ועתיק בחלציו ערגה. לא אתמסר לו! אתמסר לו! אתמסר לו! לא! לא אתמסר לו! לא אתמסר לו! ואם הוא יאלץ אותי? ואם הוא יאלץ אותי? אשכב קרה מאוד ולא אזוז. אשכב קרה מאוד ולא אזוז. לא אניף את סנדלי אל התקרה. לא אניף את סנדלי אל התקרה. לא ארבץ על כל ארבעותיי כמו הנביאה שבתפליט ההוא. לא ארבץ על כל ארבעותיי כמו הנביאה שבתפליט ההוא. אני נשבעת! אני נשבעת! אני נשבעת. אנחנו נשבעות. נשבעות אתם כולכם? אנחנו נשבעות. ובכן כך, הריני מעלה את הקורבן. השאירי קצת גם בשבילנו. לחייך, יקירה. לחייך. לחייך.